זאת הייתה ללא ספק ההצהרה המפתיעה ביותר שסיפק נתניהו עד כה במערכת הבחירות. בני גנץ, תקשיב, אני מזמין אותך לאימות טלוויזיוני. נדבר מול הציבור, בלי הטלפרומפטרים. ראש הממשלה חמק באין ספור הזדמנויות מאימותים פוליטיים עם יריביו, והודיע עכשיו בפעם הראשונה על נכונותו להתעמת עם גנץ. יושב ראש כחול לבן התחייב בעבר שיענה לכל בקשה לאימות מול נתניהו, והיום מהר להתייצב מול המצלמות ולדחות את ההצעה. נתניהו נמנע מזה למעלה מעשור מאימותים, כך הוא נמנע מהקריאה שלי לאימותים בסביבי הבחירות האחרונות. כל האירוע הזה הוא ספין תקשורתי אחד גדול. אני לא עובד בשביל הספין הזה, אני לא עובד בשבילו. בכחול לבן משוכנעים שנתניהו מוכן להתייצב לאימות רק כדי להסיח את הדעת מפתיחת משפטו הצפויה באמצע החודש הבא. פרסמו אתמול, שוב, לצערי, שב-17 לשלישי הוא הולך למשפט, אז צריך לעשות ספינים. אנחנו לא מתנהלים לפי ספינים. בין שהטענות של ראשי כחול לבן נכונות ובין שלא, הדרישה שהציב נתניהו לגנץ מעמידה את יושב ראש כחול לבן בבעיה, אם ימשיך לסרב לאימות, יספוק ביקורת על שאפר את הבטחתו המפורשת. אם יסכים לאימות, יאלץ להתמודד עם ראש הממשלה שצבר ניסיון רב באירועים מהסוג הזה. נתניהו כבר קיים בעבר 3 אימותים פוליטיים, אחד היה מוצלח ב-1996. מר פרז, אין חשיבות למה שאתה אומר פה, כי אתה בפועל מחלק את ירושלים. ומדוע שנאמין לך? אחד נכשל ב-1999. צריך מנהיגות אחרת, אמינה, ישרה, מדברת אמת. ועוד מיני אימות שסייע לו רבות בבחירות שהתקיימו ב-2015. אני אשמור על נתניהו מאוחדת, מלוכדת בריבונות ישראל. ואני שואל את ראש הממשלה נתניהו, האם אתה מוכן שראש המפלגה הגדולה ביותר ירכיב את הממשלה? אז גנץ כאמור בשלב זה מסרב להגיע לאימות, אבל יש מי שמהרו במקומו לתפוס טרמפ על ההצעה. הצבת את כבישי ישראל בעשרות שלטי חוצות ענקיים, בלי אחמד טיבי אין לגנץ ממשלה. במקום להמשיך להסיט, מה דעתך תבוא לאימות טלוויזיוני נגדי? אני מאתגר אותך. במקביל, נתניהו התראיין אמש באורח נדיר לכלי תקשורת ערבי ישראלי כדי לחזר אחרי קולות המגזר. אני צריך עוד 3 מנדטים. אתה יודע, אני אשמח מאוד אם אני אקבל את זה דווקא מהאזרחים הערבים. אתה יודע למה? כי אני באמת מאמין בזה. כי אנחנו עובדים למען כולם. 3 כתבי אישום, תוכנית המאה של טראמפ ושורה של אימותים ביטחוניים, כל אלו לא הצליחו להביא להכרעה במערבולת הפוליטית שאליה נקלעה מדינת ישראל. ספק רב, אם אימות בטלוויזיה מוצלח ככל שיהיה, יצליח לפתור את הסוגיה.